וואו, איזה נושא טעון. הכנו לכם פרק מיוחד היום, טעון רגשית משני הצדדים. פרק אקטואלי, אפשר לקרוא לו. וואו, הכי אקטואלי שיש. הוא עוד בוער בי, ואתם ממש בתוכו. אני חושבת גם שיהיה הרבה שיזדהו איתנו, ואפילו עוברים את זה ממש עכשיו. וואו, כן. אבל אנחנו נשים את הפתיח ונשאיר אתכם במתח. טם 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 טם. טוב, אז במה עסקינן, הפרק הזה, ליאור? במעבר דירה. פעם פעם. ואני אפילו אצרף גם פרדות, כי אני חושבת שזה בא ביחד. וכי זה רלוונטי ואקטואלי לחיים שלי עכשיו. אבל אני וליאורי כזה ישבנו וחשבנו מה בעצם, על מה ידובר הפרק הזה. וכזה אמרנו האם נעבור לעיקרון הבא של כלב מאוזן וזה, ואז פתאום תפסנו את עצמנו ששתינו עכשיו חוות חוויית חיים מאוד מאתגרת לצד הכלבים שלנו, שהיא מאוד רלוונטית לכלבים שלנו, וגם לכם בתור צופים מאזינים, אנשים שחיים את היום יום שלהם, וכנראה גם חוויתם חווים עומדים לחוות חוויה דומה, והחלטנו רגע לעשות סטופ, לא סטופ, אבל כאילו רגע לשנות, סייד נוט. כן, לשנות רגע את הנושא הכיוון הזה, למרות שהוא לא לגמרי לשנות את הנושא, כי אנחנו נדבר פה הרבה כן על חלק מהעקרונות של כלב מאוזן, ומה המשמעות שלהם בתוך הדבר הזה. אבל באמת, אני בשבוע האחרון עברתי לדירה חדשה, לבד, עם קורה, אחרי... זה כבר הדירה השנייה שאתם עוברות בשנה. נכון, בחצי שנה. בחצי שנה, וואו. לפני חצי שנה עברנו מהצפון לחולון, ועכשיו עברנו מחולון לרמת גן, רק שהפעם עברנו רווקות. בעצם נפרדתי מהבן זוג שהיה לי, וקורה נפרדה ממנו גם, שזה גם משמעותי מאוד, ובעצם מצאנו דירה ברמת גן, ועברנו אליה. אני עוד בארגזים בתכלס, אבל באותה מידה, מפה לשם, גם אתם קיבלתם לפני שבוע, נכון? עבר מאז ההודעה. שברו איתנו חוזה. וגם אתם בעצם עכשיו מתכוננים למעבר דירה. נכון. עם קייסי ועם הכל, וכל הבלגן, וכל מה שיוצא בזה. אנחנו מתארגנים למעבר דירה, שהוא גם הכנה לרילוקיישן. נכון. שאנחנו עוד נדבר על זה בהמשך, אני מאמינה שיהיה לנו פרק על רילוקיישן בנפרד כשזה יגיע, אבל אנחנו הולכים עכשיו לתקופה של פחות משנה, לעבור לבית חדש, שהולך להיות הבית הזמני שלנו לקראת הבית שתקעו בשורשים. אני מקווה לפחות, אבל כן, כאילו הולך להיות פה שינוי משמעותי מאוד, גם בעתיד הקרוב, וגם בעתיד קצת יותר רחוק, כי הוא לא עתיד רחוק. לא. וזה מטורף, זה מטורף, זה כאילו, אני זוכרת את הדינמיקה שהייתה לי ולאורל במעבר לתוך הדירה שאנחנו בה עכשיו, כי מעברים זה דבר מטלטל, באמת, זה מאוד. אין קשה בעולם כמו לעבור דירה, זה פשוט, כאילו, זה לארוז את כל החיים שלך, ולהחליט מה ממשיך איתך ומה לא ממשיך איתך, וזה תהליך נפשי יותר משהו תהליך פיזי. לשחרר את הבגדים הלא מתאימים, לשחרר את הריהוט הלא נחוץ, לשחרר את השטויות שסתם אגרת, כאילו, זה משהו שבאמת הוא תהליך מאוד מורכב. ופעם שעברה, הדינמיקה בינינו הייתה רק אני ואורל. נכון. ופתאום יש את קייסי. והיה לנו ממש איזושהי, היה לנו איזה רגע שאנחנו עושים את המעבר גם די במיידי. כאילו, אנחנו החלטנו לסיים את החוזה מראש, לפני שהיינו אמורים לסיים אותו על פי שהוא נחתם, ואנחנו לפני כמה ימים הבנו שאנחנו עוזבים, ואנחנו בסוף החודש כבר עוזבים. אולי אפילו לפני. נכון. וכבר כל הבית בארגזים, ואנחנו אורזים הכל וזה, ולפני יומיים פתאום אורל להסתכל על קייסי, ופתאום כזה התכווץ לו הלב מזה שלא קלטנו שלא סידרנו לה בית קבע בזמן הזה, כי במקום שהיה את הפינה הקבועה שלה יש ארגזים עכשיו. ושכאילו היא איבדה את הקונג שלה לפני כמה ימים, אז גם לא היה לה
שגרת פריקה נכונה בכמה ימים האלה. והיא לא מצאת עצמה. ופתאום היינו בהלם שהסתכלנו עליה והיינו כזה, יואו, יש לנו פה אשכרה אחריות נוספת, והאחריות שהיא כאילו, זה אפילו יותר חשוב לשים על זה דגש על עצמנו כרגע, כי היא לא יכולה לעשות שום דבר. היא לא יכולה לשנות את המצב, היא לא יכולה לעזור לנו, היא לא יכולה לסדר לעצמה פינה. אני האלפה שלה, אני הקאו שלה, אני צריכה לדאוג לה לדברים האלה. נכון. זה היה קשה לראות את זה מהצד. ממש. את אומרת את זה ובא לי לבכות. זה... ביום שאתה הופך להיות מודע לכלב שלך, ולצרכים שלו, אני לא רוצה להגיד כללה, אבל זה מין ברכה ואתגר. כי פתאום זה לא פשוט לארוז ארגזים ולקום וללכת, ואני כאילו רק עם הרגשות שלי והמחשבות שלי והקושי שלי, אני פתאום מסתכלת על האח בראש הקטן שלי שלך, ואני יודעת שמה שקורה עכשיו נוגע גם בה, רק שההבדל הוא שהיא לא יודעת למה זה קורה. אני בשבועיים האחרונים מצאתי את עצמי עוברת 4 בתים שונים. יצאתי מהבית שאני ובן הזוג שלי גרנו בו. נכנסתי לכמה ימים לבית של סבתא שלי. ישנתי לילה אחד בדירה שאני נכנסת אליה. נסעתי לצפון לחברה כדי לנקוד את הראש לעוד כמה ימים, וכמובן קורה ביתי לכל הדברים האלה. ואז חזרנו לדירה החדשה. כל מעבר כזה הוא קריטי. כל מעבר כזה מזעזע לכלב את הקרקע שמתחת לרגליים. עכשיו, יכול להיות שאנחנו אומרות פה דברים שכזה, עכשיו אנשים ששומעים אותנו אומרים, פאק מה? או פתאום הסימונים שנופלים על התנהגויות שהכלב שלכם פתאום מביע, כשבמהלך איזשהו מעבר, או אפילו איזושהי פרידה, או שינוי בבית מאוד מאוד דרסטי. וזה קורה בגלל הדברים האלה, כי הכלב לא יודע מה קורה סביבו. עכשיו, רגע במושגים המקצועיים, לדבר הזה קוראים שינוי במבנה הלהקה. עכשיו, מה שינוי במבנה הלהקה כולל בתוכו? זה כולל בתוכו מעבר דירה, זה כולל בתוכו פרדות, זה כולל בתוכו כניסה של מישהו חדש הביתה, בן זוג, ילד, תחלופה של אנשים בדינמיקה, כלב שמסרו אותו לבית חדש, כלב נוסף שמצטרף, מישהו שנפטר חלילה, מישהו שמתגייס לצבא, מישהו שיוצא לשירות לאומי, לא משנה. כל דבר שהוא משנה גיאוגרפית את המקום שלה בבית, משנה את הדינמיקה המשפחתית להקתית של הכלב, זה נקרא שינוי במבנה הלהקה. עכשיו, למה זה כל כך קריטי? כי שוב אני אגיד ואני אנכיח ואני אהיה מאוד ברורה. הכלב לא יודע מה קורה. את יודעת שאת עכשיו עוזבת דירה כי שברו איתך חוזה ואת צריכה למצוא בית, והנה מצאת ואת הורזת את עצמך ואת הולכת לשם, את מתמודדת עם קשיים. מתכוננת נפשית קוראים לזה. בדיוק. זה קושי מנטלי וקושי רגשי וקושי נפשי, ואת מוטשת והורזת ונוסעת והולכת ופיזית כבר כואב והכל, אבל את יודעת למה את עושה את הדברים האלה. את יודעת למה זה קורה. אז נכון שגם לך הקרקע מזדעזעת מתחת לרגליים, אבל ברור לך למה. הכלב לא יודע. רגע אחד יש לקייסי מקום בבית קבוע, שעד עכשיו זה היה הרגל שלה במה שהיא מכירה, ורגע שני אין לה. רגע אחד הספה שלה בחוץ שהיא כל הזמן ישנה עליה בצהריים שם, רגע שני היא לא שם. ואז פתאום הכלב הופך להיות זנב בין הרגליים. פתאום יש יותר נביחות וחוסר ביטחון בבית. כלב לא שקט, חסר נחת, נובח פתאום על כלבים בחוץ. אני לדוגמה, אתמול יצאתי מהבית, אתמול זה היה הלילה, היום הראשון שבאמת נכנסנו לדירה כביכול. עכשיו קורה הייתה אחרי סופש מאוד מעייף, ידעתי שהיא גמורה מעייפות, שמתי אותה בכלוב, יצאתי החוצה, פתאום שמעתי אותה מייללת מהבית. הכלבה שלי לא בוכה כשאני יוצאת מהבית מעולם, מקסימום זה 2 נביחות וזהו. היא לילה כמה דקות, עמדתי מתחת לבניין והייתי כזה. נשמתי, כאב לי, ממש כאב לי, כי ידעתי שהיא לא ברור לה מה קורה. עכשיו, כמובן שעלה לי הזמן שאלה של האם היא מפתחת לי עכשיו חרדות נטישה ומה אני עושה עם זה, יש לומר שהיום כשיצאתי הכל היה בסדר ושקט ולא קרה כלום. אבל זה משפיע,
ואני לא יכולה לעשות מהלך כזה בלי לקחת בחשבון שנכון לכרגע הכלבה שלי עברה כמות בתים מוטרפת בשבוע וחצי, כמות אנשים השתנו לה וכלבים שהשתנו לה בערף עין, ועוד יותר חזק מזה, הבן אדם שהיא חיה צמוד אליו בשנה וחצי האחרונות, שגם היה לו קשר מאוד יפה איתה, ומאוד חזק, נעלם. והיא לא יודעת למה. וזה מערער, וזה יוצר חוסר ביטחון, וזה יוצר חוסר הבנה. ואיפה אני כבעלים, אני כקאו, איפה אני נכנסת בדבר הזה. כן. אז בסופו של דבר, אנחנו בעצם מביאות את הנושא הזה, קודם כל כי זה בוער כרגע בשתינו, מאוד. וזה עוד יותר חשוב להביא את זה, כי יש דרכים להתמודד. יש דרכים למנוע מראש בעיות התנהגות שיכולות לצוץ בעקבות מעברים ושינויים ופרדות וכולי. ויש דרכים לתת לכלב את הוודאות ואת הביטחון הזה שהוא כל כך צריך, תוך כדי כל הבלגן הזה. עכשיו בא לי כזה לשאול אותך, באמת, אתם ממש, אני כבר סיימתי כביכול את המעבר, אני כבר בימים שאחרי המעבר, אבל אתם ממש תוך כדי האריזות. ומעניין אותי כזה לשמוע ממך מה החוויה שלכם בבית עכשיו. בין אם זה ביניכם לבין כל אחד איתה, בינה לביניכם כזה, איפה את מרגישה שמשהו השתנה, משהו יידרדר, משהו קיבל צורה אחרת? קודם כל, כשאמרת לה זנב ממש הבנתי על מה את מדברת. היא באמת הולכת אחריי לכל מקום. כאילו, היה לה את הפינה שלה בבית, וכאילו, היא כן מין כזה, כשאנחנו קמים ויוצאים מהדלת, אז היא מין מנסה להבין מה אנחנו עושים, אבל הרבה פעמים מניחה את הראש וחוזרת לישון. עכשיו אין סיכוי שאני אלך לאנשהו והיא לא תהיה אחריי, והנביחות באמת טיפה יותר מורגשות. וכאילו, השגרה גם שלה וגם שלנו נדפקת. נכון. אנחנו, בגלל שיש לנו מטרה מול העיניים ומשימה, יש לנו את המשימה שלנו זה לארוז כרגע, אז בזה אנחנו מתעסקים. אבל כמו שאמרת שאנחנו אלופים בפריקה מנטלית, אבל לא משהו בפריקה פיזית, אנחנו לא אוכלים מסודר, ואנחנו לא ישנים כזה טוב, ואנחנו כאילו עסוקים בלארוז. ובמחשבות אני חושבת גם מאוד. כן, כאילו בלנסות להחזיק גם כל אחד את עצמו, וגם את הלהקה שבנינו לעצמנו. כי כאילו, אם אני יודעת שכל מעשה שאני עושה משפיע על בן זוג שלי, אז עכשיו כל מעשה שאני עושה משפיע על בן זוג שלי ועל הכלבה שלי. וגם דינמיקה ביני לבין אורל משפיעה על קייסי. כאילו, היא גם כלבה שלא צריך להיות פגרים כדי לא לראות את זה, אנחנו ממש יכולים להרים את הכל, והיא באותה שנייה עם הזנב בין הרגליים בורחת לחדר. כאילו, היא משקפת לנו מאוד מהר שאנחנו חוצים את הגבול, ויאללה, בוא ננשום רגע. איזה יפה זה שאתם יודעים לשים לב לזה. אי אפשר שלא. באמת אי אפשר שלא. אני אומרת לך שזה לא מובן מאליו. מה שלא מובן מאליו זה באמת היה הרגע הזה שאורל ממש כאילו הזכיר לי ולא, שהפריקה שלה היא קריטית בשלב הזה. כאילו זה לא לצאת לשחק איתה, כי בא לנו להתפרק רגע גם אנחנו, כאילו אולי, אבל זה חיוני. זה חיוני שנעצור עכשיו את כל העבודה שלנו ונאכל צהריים. נכון. אז כאילו היה איזה רגע הלכנו, שיחקנו איתה בחוץ, ואז בצורה עקיפה גם פתאום כזה נהיינו רעבים, ואמרנו, טוב, יאללה, בוא נשב לאכול. כאילו באמת יש משהו באנרגיה הזאת של סבבה שיש את הדבר המטורף הזה שאנחנו מתעסקים או שקוראים לו מעבר דירה, אבל להפנות את תשומת הלב לזה שהכלב שלנו צריך מאיתנו עכשיו את 10 דקות האלה, מפנה גם בשבילנו את 10 דקות שאנחנו צריכים בשביל עצמנו. זה באמת לשים את המודעות בזה שהיום יום שלנו צריך להמשיך לקרות. החיים שלנו צריכים להמשיך לקרות. השגרה צריכה להיות שגרה בשביל הכלבה שלי ובשבילי. האזנה. בהי. זאת אומרת, עם כל הבלגן שקוראים, גם אני בתקופה הזאת לא ישנתי טוב, ולא אכלתי נורא. כאילו, אבל עם כל הטירוף שקורה,
ההזנה שלנו, הנפשית והפנימית והתזונתית והרוחנית, היא כל כך חשובה דווקא בזמנים האלה. ואני חושבת שהדמות הזאת של כלב, שאת יודעת לראות אותו ולהתנהל איתו ולתת לו את מה שהוא צריך, היא פתאום אומרת לך, סטופ כדור הארץ. יש לי משהו שאני עכשיו צריך. ואת באותה מידה גם צריכה את זה. נכון. אני זוכרת שעברתי את זה גם בפרידה הקודמת, קורה הגיעה אליי ממש חודש לפני שאני והבן זוג הקודם שלי נפרדנו, ואני זוכרת שכשנפרדנו, אז מאוד הייתי עסוקה בה. שזה היה מעולה בשבילי, כי זה נתן לי כזה רגע משהו להתעסק בו בתוך כל תסלחו לי על הביטוי חרה, כאילו בפרק הקודם לא אמרתי לחרבן בלי סוף, אבל כאילו, תסלחו לי על הביטוי. וזה היה לי טוב, כי יש משהו בהתעסקות עם הכלב, זה לא שהתעלמתי מעצמי והפניתי את כל תשומת הלב אליה, להפך. בהתעסקות איתה הייתי כל כך נוכחת, בה ובי ובמה שאנחנו עושות, שזה ממש הרגשתי שזה מאזן אותי. ואותו דבר עכשיו, הפרידה הזאת הייתה הרבה יותר קשה, המעבר הזה היה הרבה יותר קשה. אני גם גרה באזור לא עם המשפחה שלי, אני לבד פה יחסית, לצאת לגור לבד בבית ברמת גן, בכל הדאגות שזה מביא איתו, וכל החששות, וכל הקושי, וכל הטיימינג, והכל קרה כזה בעניין של שבוע וחצי שבועיים. אבל עדיין הפריקות בוקר, צהריים וערב של הכלבה שלי, עמדו כמו שעון. וזה היה מין רגעים כאלה של, קודם כל אני צריכה לדאוג לה. קודם כל ולפני הכל. במיוחד עכשיו. דיברנו בפרק הקודם על פריקה, על המשמעות של פריקה. זה שאני רוצה שהכלב יהיה מאוזן. כשאני מכניסה את הכלב לשינויים כל כך דרמטיים ודרסטיים, כמו מעבר דירה, כמו פרידה, כמו שינויים במבנה הלהקה, אני רוצה שהכלב יהיה גמור מהתחת. גמור, שפוך, מת. כי ככל שהכלב עייף יותר, קל לו יותר להתמודד עם השינוי, קל לו יותר להתמודד עם ההסתגלות החדשה ועם כל הדברים האלה שככה מערערים את כל הקרקע והביטחון שלו. ולא להפנות את האנרגיה לחרדה. בדיוק, והחרדה פחות מתווצרת מראש. זאת אומרת, חרדה עולה קודם כל בגלל כמות אנרגיה מאוד מאוד גבוהה, משהו שלא הזכרתי אותו אפרופו בפרק הקודם. ככל שיש לי אנרגיה צבורה ברמה גבוהה יותר וגדולה יותר, ככה החרדה באופן אוטומטי עולה. ככל שהכלב עייף יותר, החרדה יורדת. אז בהכרח בזמנים, וזה נורא תלוי מודעות ותודה, בהכרח בזמנים שאני יודעת שיש לי שינוי מאוד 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 גדול, אני רוצה את הכלב עוד יותר עייף, כי אני יודעת שהשינוי הזה ישפיע עליו, בין אם אני רוצה ובין אם לא. השאלה זה בכמות, יש לי שליטה על זה, כמה זה ישפיע עליו. אז קורה דאגתי מאוד מאוד לשמור על השגרה הקיימת שלה, ולהכניס עוד אלמנטים שאני יודעת שעוד יותר יעיפו אותה. בין אם זה להעלות אותה על ההליכון שיש לי בבית, שבדרך כלל היא לא עולה עליו כי השגרת פריקה שלנו טובה, בימים האלה העליתי אותה על ההליכון, כי רציתי עוד לדחוף. אם בדרך כלל אני עושה קלמר, הוספתי קלמר עם יותר הקפצות בגן שעשועים וכדור. או פתאום שילבתי בבית 5 דקות של עבודה עם כדור או עם אוכל. זאת אומרת, עשיתי עוד דברים שמשמרים שגרה ודוחפים אותה עוד קצת, בענייני פריקה. ואז אני יודעת שאני נכנסת לכל הלופ הזה של המעבר, יותר שקטה, כי אני יודעת שהכלבה במקום יותר טוב, אז אני יכולה רגע את זה להנחית בצד, ולצד זה, זה יצר לי התעסקות במשהו שעושה לי טוב. זאת אומרת, נורא קל לשכוח מעצמנו בתקופות קשות. מאוד מאוד קל. בין אם זה השגרת בוקר שלי שהתמסמסה אולי, לבין אם זה ספורט שאני פחות עושה, אוכל פחות מזין שאני אוכלת כי אני בתוך כל הבלגן, בוכה יותר ומוציאה, למרות שלבכות זה בריא, כן? אבל כאילו את יותר בדיכאון ובבסה וכאילו בפחדים ובחרדות, אבל כשאני עם הכלבה שלי ואני עובדת איתה ואני עושה איתה, אני מסתכלת עליה, מחייכת ואני לא צריכה יותר מזה כלום. אני רואה אותה רצה אחרי הכדור ואחרי האוכל ומשחקת עם כלבים, אני לא צריכה יותר מזה כלום. היינו עכשיו בצפון בדן, כל בוקר, כל צהריים וערב, אנחנו הולכות לנחל, אני רואה את הכלבה רצה במים הקפואים כקרח האלה, לרוץ אחרי הכדור. כמה כיף רק להסתכל עליה, כמה נחת. ודווקא בתקופות כאלה, זה לאו דווקא מעבר דירה, אני כאילו קצת קפצתי פה החוצה, אבל מרגיש לי שזה משהו שחשוב רגע להגיד אותו. יש לכם תקופה מעצבנת וקשה ומאתגרת? קחו את הכלב למשהו שעושה לו כיף, ורק תסתכלו עליו. באמת, ותפעילו ותהיו אקטיביים איתו. זה ישחרר לכם ולא כל כך הרבה סטרס מהגוף. ממש. כל כך הרבה. ממש. ממש, זה באמת
זה מטורף לראות שבימים שבהם גם אני וגם אורל נהיים כת עצבים, מה זה עושה לנו כשאנחנו שנייה פשוט מוציאים את קייסי החוצה עם הקונג. כאילו, כמו שדיברנו על זה בפרק הראשון או השני, שהכלב הוא מראה אנרגטית לנו, שהוא מאוד מרגיש אותנו, והוא מריח אותנו, והוא משקף אותנו בהרבה דברים. זה יכול להיות גם הפוך. זה גם הפוך בוודאות. זה לא יכול להיות רק לצד אחד. המערכת יחסים הזאת היא כל כך מדויקת לרמות שאנחנו בכלל לא מבינים. ואני יכולה להגיד לך, אני נגיד בתקופה של הפרידה, וכשעוד הייתי בבית אז היינו רבים וכזה, ואת יודעת, דינמיקה לא הכי כיפית, ופתאום ראיתי, קורה הייתה מנסה כזה לבוא ולשנות נושא. כאילו אם קייסי מתחבט, אז קורה כזה באה לתוך מרכז העניינים כזה, עם החיוך שלה וזנב וכזה, מה קורה פה? מה זה? מה אתם עושים? מה? כאילו מאוד כזה, באה לשנות. אז קייסי בהתחלה מתחבט, ואז היא חוזרת ועושה עיני עגל, ושמה את האף, והיא כאילו מתחנפת כדי שנפסיק לריב. נכון, הם ממש באים ללחוץ על איזשהו כפתור של אתם מטומטמים, תפסיקו. ממש, זה מה שזה מרגיש. אגב, אצל הכלב של אח שלי זה קורע מצחוק. הוא, ברגע שמתחילים לצעוק, או אפילו, אנחנו כל פעם בוחנים את זה, אני עושה לאח שלי כזה, איי, ואז תראה את הכלב, אנשים אוהבים לעשות הוא נכנס כן, אבל זה, כי אין מה לעשות אחותי, זה, אנחנו ממש, חצי צוחקים על זה, חצי לא, שכלבים, כאילו הוא ספציפית ממש יכול להיות כלב לנשים מוכות. הוא ממש, באמת, הוא לא נותן לשום ריב לקרות. הוא לא נותן לזה להגיע בכלל, כאילו, נכון יש את הקטע הזה של זוגות שכזה, מי צועק יותר חזק? אז את לא יכולה לצעוק יותר חזק ממנו, הוא נובח הכי חזק. הוא פשוט ינצח את כולכם, והוא יראה לכם בשנייה שחבר'ה, לא רלוונטי הווליומים האלה. יש משהו בדבר הזה שמאוד מאזן, בתנאי שמערכת יחסים טובה ואתה יודע לראות את זה. עכשיו, מה שקורה הרבה פעמים באמת, זה שאנחנו לא יודעים לראות את זה. שאנחנו עוברים איזשהו שינוי מאוד דרסטי בחיים. שוב, זה לא חייב להיות מעבר דירה, או פרידה, זה יכול להיות כל מיני דברים. ואז הכלב פתאום משנה את ההתנהגות שלו, או נכנס לדיכאון, או דברים כאלה, אפילו כלבים שיוצאים לפנסיוני חופשה, או נשארים אצל ההורים ששומרים עליהם, או דברים כאלה. וממש כל ההתנהגות שלהם משתנה, ומרגישים הרבה יותר כזה סגורים, או להפך, או מתפוצצים בבעיות התנהגות ובריאקטיביות ודברים כאלה. זה קורה כי משהו מאוד גדול השתנה לכלב, והוא לא מקבל באותה מידה גם את הצרכים הבסיסיים שלו, יחד עם השינוי. עכשיו באמת, כדי שנוכל לעבור שינוי כזה משמעותי בצורה בריאה וטובה, אני רוצה לראות, לשים לב ולדעת, שהכלב שלי מקבל את הצרכים שלו מראש, עוד לפני שכל האירוע הזה קורה. אני רוצה לבנות את האיזון הזה עוד מראש, ולראות שהכלב שלי ככה מאוזן, ומבין את הגבולות בבית, ומקבל פריקה טובה, ומבין שאני המנהיגה והוא יכול לסמוך עליי, ויש לו שגרה ככה בריאה והכל, ולצד זה, אני רוצה להגביר את זה בעת השינוי. כי בסופו של דבר, עם כמה שהכלב שלי מאוזן, ויש לו שגרה טובה והכל, ברגע שיש לי שינוי, זה מערער את כל השגרה הזאת, את כל האיזון הזה. ואם אני לא יודעת לתקוף את זה מראש, אם אני לא יודעת מראש להכין את עצמי, ואותו, אז זה גם יפקשש לי את האיזון. כי איזון זה דבר עדין. אין מה לעשות, גם אנחנו. כל דבר, גם אם עכשיו התאזנתי, או פעם משהו קרה, טק, חזרתי חזרה לזה. אז פה אני באה ואומרת, שזה דברים גם שאת יודעת, ואולי אני אפילו קצת אחדד לך. שבסופו של דבר, כשאני יודעת שאני לקראת שינוי, אני רוצה להכין את הקרקע מראש. עכשיו, איך אני מכינה את הקרקע מראש? קודם כל פריקה. אני דואגת כמה ימים לפני האירוע הדרסטי שקורה, אני רגע מכלילה את זה לאירוע דרסטי, אתם יכולים לקחת את זה לכל מקום וכל דבר שקורה לכם בחיים. שינוי, בדיוק. לפני השינוי המאוד גדול שקורה, ואני יודעת שהוא קורה, אני רוצה לדאוג שהפריקה של הכלב שלי מעל הממוצע. זאת אומרת, אם בדרך כלל הכלב שלי מקבל 20 דקות עבודה במהלך בוקר ובמהלך ערב, קלמר, חיפוש אוכל, כדור, אופניים, לא יודעת מה,
אני רוצה להוסיף על זה. פה כן, נכון, אני אורזת ואני עסוקה, ויש מלא דברים שקורים, ואני בדאון אנרגטי וכאילו הכל, אבל אני רוצה להתגייס למען המטרה הזאת, כדי שהכל יעבור חלק ובצורה בריאה. אז אני רוצה לדאוג שמראש, אפילו שבוע מראש, כבר לבנות שגרת פריקה יותר טובה ויותר איכותית וחזקה ממה שיש לי בדרך כלל. כי אני רוצה שהכלב עוד יותר יהיה עייף. ואז במהלך הימים של השינוי, אני רוצה להיות במקום הזה של הפריקה המאוד מאוד מאוד חזקה, וכמה ימים אחרי השינוי. זאת אומרת, אם אתם עוברים עוד 3 שבועות, אז עוד שבועיים, אני רוצה שתתחילו כבר לחזק את הפריקה שלה. בין אם זה בזמן או בפעולות שתבחרו לעשות או כמה פעמים ביום, כל אחד ייקח את זה למקום שלו. אתם עוברים שבוע לאחר מכן, אז בשבוע הזה, עם המעבר, עם הכל, אתם מקדישים את הזמן לפרוק את הכלבה עוד יותר. וכמה ימים אחר כך. ואז אני יכולה לאט לאט ובהדרגה לחזור לשגרה שהייתה לי לפני. כי כבר כל המעבר נעשה, היא הייתה עייפה, חרדה קצת פחתה, וכאילו אני כבר יכולה לחזור לשגרה שהכלבה כבר התרגלה לאירוע והתחילה להסתגל. זה דבר ראשון. הדבר השני זה הגבולות. האירועים האלה של שינויים דרמטיים בחיים יכולים ללכת לי לשני כיוונים. או שזה יהיה זוועות עולם מאתגר בטירוף ורק יביא איתו עוד קשיים עם הכלב, או שזאת תהיה הזדמנות מדהימה לחזק תקשורת, לחזק את המערכת יחסים, לחזק את ההבנה בינינו ולחזק את הגבולות. לצורך הדוגמה, קורה ידעה שבבית הקודם היא לא נכנסת למטבח. יש כזה, זה בית ישן, יש מטבח בחלל אחר, את המעבר של המשקוף של המטבח היא לא עוברת. ואז כשנכנסנו לבית החדש, פתאום קלטתי שהיא נשכבת לי בכניסה למטבח, כאילו כמה צעדים מהכניסה למטבח החדש. אז אמרתי, ואז היא ניסתה. היום נגיד בבוקר או אתמול בבוקר, היא ניסתה להיכנס למטבח. דאגתי שהיא תצא, ואין, את לא עוברת, זה קו אדום. מהסיבה הפשוטה שאני רוצה לשמר את מה שאת מכירה כבר. השינוי הוא כל כך גדול והוא כל כך דרמטי, בואי לפחות נשמור על מה שאנחנו יכולות. גבולות זה אחד מהם. נגיד אנחנו עם הכניסה לדלתות, אנחנו צריכים אקסטרה להקפיד על זה עכשיו. נכון. בעיקר בבית החדש שלה. נכון. יחד עם זה גם עניין של מקום. איפה המקום שלי בבית? אז מצד אחד זה גבול, מצד אחד זה גם להסביר. זאת אומרת, אני רוצה שיהיה לה את הפינה הבטוחה שלה בבית מראש כבר. איך שאני מגיעה, אני רוצה את הפינה הבטוחה. אני נגיד ביום שעברתי והתחלתי להכניס דברים הביתה, קורה ממש הייתה זנב סביבי, והיא בדרך כלל לא. היא ממש הלכה סביבי לכל מקום בבית, היא לא רגישה את זה. איך ששמתי לה כרית לשבת אליי, היא הלכה ישבה עליה. ולא זזה משם. אז קודם כל, אני רוצה מצד אחד לשים גבול, של אתה לא הולך אחריי בבית, יש לך את הפינה, אם אמרתי לך למקום, והכלב יודע את פקודת למקום, תדאגו שהכלב יודע מראש את פקודת למקום, אבל יש לי את המקום, את הכרית, את הכלוב, whatever, אני בוחרת איזושהי פינה טובה בבית, ממליצה שזה יהיה פינה פינתית, קצת יותר חשוכה, אם יש לכם אפשרות לחסות, זה יהיה מעולה, סתם כזה, קחו אנקדוטות נחמדות. ואפילו להתחיל קצת לפזר שם אוכל, או לתת לכלב משהו להתעסק איתו, לשים אותו בכרית. ולצד זה גם, אם אמרתי למקום, הגבול פה, והוא צריך להיות גם מראש בבית הקודם, אבל מאוד חשוב במעבר, שאם אמרתי למקום, אתה בא למקום. אתה לא נשכב לי עכשיו על הספות, אתה לא נשכב לי עכשיו באמצע הרצפה, לא נשכב לי במטבח, לא נשכב לי במקלחת, אמרתי לך למקום, אתה במקום. כי אני רוצה שלכלב יהיה מאוד ברור, מה הגבולות בבית, ואיך מתנהלים בבית בצורה נכונה, כי זה נותן לו המון שקט. כשכלב הולך אחריי כמו זנב בבית, זה כלב שהוא מאוד לא רגוע. הוא מאוד מרגיש חסר ביטחון, אז הוא צריך את הביטחון הזה ממני. כשאני אומרת לכלב למקום ואומרת לו, בוא תראה, יש לך פה את הפינה שלך שקטה, טובה, נעימה, ואני דואגת גם שתישאר שם, הוא אומר, אוקיי, כאן אני צריך להיות. אמרו לי שאני צריך להיות כאן אני צריך להיות הכל טוב. כאילו אני בסדר עם זה. וזה נותן המון שקט. ודבר שלישי שאתם יכולים לעשות, אני מאוד ממליצה על זה, אני בעצמי גם עשיתי את זה, ואני אומרת את זה גם לכם לעשות, זה להביא את הכלב מראש לבית, למרות שבמקרה שלכם קייסי מכירה בעצם את הבית כבר. כן, אבל נגיד לפינה שלה, אוקיי. אז לבוא מראש לבית שעוברים אליו אם יש אפשרות, ולהכיר כבר לכלב את הבית כזה ואת האזור ואת המקומות, וביום שנכנסים שנייה לפני שמתעסקים בכל הבלגן, לעשות משהו כיפי עם הכלב בבית. אני כשנכנסתי לבית כדי לנקות אותו לפני שהתחלתי להעביר את הרהיטים,
אז כזה לפני שהתחלתי לשטוף והכל, הבאתי קלמר עם אוכל וכדור, ושיחקתי איתה כזה בכל החללים בבית. עשיתי לה חיפוש, עשיתי זריקות והבאה, עשיתי מאבקים, פתאום למקום, פתאום זה, זריקות כדור, פיזור של אוכל ברחבי הבית. פשוט כדי שתתחיל כזה להתרגל לחוויה חיובית במקום החדש. היא עוד לא מכירה את המקום הזה, אבל מן הסתם היא רואה בעיניים את המקום, היא מריחה את הריחות, לזה הקונוטציה היא חיובית, מה שאני מחברת לזה קונוטציה חיובית, ואני יודעת כבר שהיא מגיעה למקום הזה קצת יותר בנחת, קצת יותר בשקט. ואז אני יכולה באיזשהו מקום להבטיח לעצמי שגם אם יהיה שינויים בהתנהגות, ורוב הסיכויים שיהיה, החיים דינמיים, זה לא רובוט, רוב הסיכויים שיהיה איזשהו שינוי בהתנהגות, אני מפחיתה את הסיכויים שזה יהיה משהו דרמטי, שגם יהיה לי קשה לפתור אותו אחר כך, להפך. ככל שאני מכינה את הקרקע יותר טוב, אני יודעת שגם אם קרה משהו, יהיה לי יותר קל לחזור למקום הבריא ולאיזון. ואז אני יכולה גם יותר בשקט לעשות את שאר הדברים. לצורך הדוגמה, אתם אומרים על העניין הזה שפתאום המקום של קייסי הפך לארגזים. אוקיי, אז בואי נמצא למקום אחר בבית, שאני כבר מתחילה לעבוד על פקודת למקום שם, למרות שזה הבית עדיין שהיא מכירה. אבל בוא נעביר את השמיכה שהיא מכירה, עם הקונג שהיא מכירה, עם האוכל שהיא מכירה, עם הכרת מים שהיא מכירה. ורגע ניתן לה איזה עצם, ושתישב שם רגע. בזמן שאנחנו אורזים וזזים ובפעילות, וזה משהו שמלחיץ אותה, אבל בואי תהיי פה בשקט רגע, בואי כאילו תנוחי. הכל טוב, את לא צריכה להילחץ. אנחנו פה בשבילך. ופה המנהיגות מאוד נכנסת. עוד לא דיברנו על מה זה להיות מנהיג באמת. דיברנו על זה מאוד בקטנה, בעקרונות לאיזון כלב, אבל פה המקום שלנו להיחשף כמנהיגים טובים ואמיתיים, יש לנו הזדמנות להתעלות מעל עצמנו אל מול הכלב. מאוד. וזה המקום שוב, או יחזק את הקשר או יפיל את הקשר. שאלה איפה אני רוצה להיות. נראה לי שכולם רוצים להיות במקום שמחזק את הקשר. חד משמעית. זה אבל צריך לרצות באמת. כאילו הדבר הזה נמדד ברגעים שזה באמת פחות נוח, שזה כמו עכשיו. כאילו זה גם אולי טיפה סטייה מהנושא, אבל כמו שלא נוח להמשיך בשגרת פריקה כשחולים. כאילו היה לי יום שהייתי חולה, וזה היה יומיים שממש הייתי כבר מרוחה, וקייסי הסתכלה עליי במבט של כל טוב שאת חולה, אבל מה קורה? מתי אני משחקת, כאילו. נכון. וזה ברגע שגם מגדילים את סל הכלים שבהם אפשר לפרוק את הכלב, אז זה לא כזה מפחיד, כי יש דרכים לעשות את זה גם כשאנחנו פחות, גם כשזה פחות נגיש לנו. נכון. גם כשזה לא כזה נוח לנו. יש דרך לעשות את זה, ופשוט צריך לשים את זה בראש. כמו להגיד לעצמנו לאכול, כמו להגיד לעצמנו לישון, כמו שאנחנו יודעים לדאוג לעצמנו כשאנחנו רוצים, זה לא כזה מורכב לעשות את זה גם לכלב. וזה תזכורת טובה לעצמנו תוך כדי המהלך הזה. וואו, חד משמעית. זה... תראי, בסוף, גם בעזבי, אני לא מדברת אפילו על שינוי דרמטי בחיים. גם ביום יום, את לא כל יום קמה עם אנרגיות צי עכשיו לפרוק את הכלבה שלך, או לקום במוטיבציה מטורפת עכשיו לעשות דברים. וגם אני, יש לי ימים שאין לי כוח. אין לי כוח, לא בא לי. יש לומר שאני, כחלק מהמעבר, סילקתי את הטלוויזיה מהבית. מה זה סילקתי? זה היה של הבן זוג שלי, אז כאילו זה נשאר שם, והחלטתי שאני לא מביאה. וואו. כי זה כאילו מין תירוץ כזה להישאר על הספה ולא לזוז. אז החלטתי שאני עושה ניסיון, אבל הסיבה שאני נותנת את זה כדוגמה, כי בימים שאין לי אנרגיה, אני נשכבת על הספה וכאילו כזה. אז א', סילקתי את הגירוי הזה מחיי, ובאמת כאילו גם בימים שאין לי אנרגיה, אני יודעת שכאילו יש לי דברים אחרים שאני יכולה לעשות, שלא דורשים ממני את אותה כמות אנרגיה, שמשהו אחר ידרוש ממני בימים שכן בא לי להוציא את כמות האנרגיה הזאת. ובסוף אני חושבת שזה מאוד מחיה. כן. כאילו, שוב, דיברנו על פריקה כזה בפרק הקודם, ואנחנו עוד נחזור וניגע בזה המון. אבל יש משהו מאוד מחיה בתוך כל השגרת חיים המאוד קשה שלנו, ברגע לעצור, לדאוג לנפש אחרת שלא קשורה אלינו, ולצד זה יש משהו מאוד משמח וכיפי ומקפיץ, בעיקר בתקופות כאלה, ששתינו יודעות ומבינות על בשרנו ברגע זה, וכל מי ששומע אותנו ועבר את זה לאחרונה, או עבר את זה ממזמן ועדיין החוויה חקוקה לו, או עכשיו עובר את זה, או עוד רגע יעבור את זה, זאת חוויה שהיא קשה. זאת חוויה שמשאירה אותך עם המון תהיות ועם שאלות ואיך וכמה ולמה ואיפה
ולפעמים הדבר האחרון שאתה רוצה זה לקום עכשיו ולפרוק את הכלב. אבל ברגע שאתה עושה את הצעד ועושה את זה, זה זכייה בלוטו בעיניי. נכון, נכון. כי גם הפריקה הדדית. נכון. זה מה שיפה, באמת שמים לב שהפריקה הדדית, כאילו, אנחנו פשוט נהנים עם הכלב ביחד, ופורקים פיזית אנרגיה עם הכלב ביחד, ומתעסקים במשהו עם הכלב ביחד, שהוא לא השיט שאנחנו מתעסקים בו ביום יום. כאילו זה באמת, זה מטורף. זה דבר מטורף כמה שזה פשוט עובד לשני הצדדים. לשני הצדדים של הרצועה. בשני הצדדים של הרצועה. ליאור, יש לך איזשהו טיפ לאנשים שעוברים דירה עכשיו, לאיך להתמודד עם זה מהמקום שלך, מהחוויה שלך? זה ממש מצחיק לחשוב על טיפ, כי כאילו, כל הבית שלי נראה כמו תוהו ובוהו כרגע, זה קצת כמו רווקות שהן יועצות זוגיות, אבל... אתה יודע, המטפל הכי טוב זה שחווה את זה בצורה, אומרים שכל הפסיכולוגים הם הכי דפוקים, סליחה אם יש פסיכולוגים בקהל, אבל... אמא שלי. ואחרי זה אמא שלה גם שומעת את כל הפרקים יחד איתה, כן? שתדעו. חיים שלי. אין עלייך אמא שאני אוהבת אותך. טיפ. אני חושבת שבאמת, כאילו, מעבר ללהשקיע מחשבה בבית הזמני שאנחנו יוצרים לכלב, שזה, לא יודעת אם היית אומרת את זה טיפ, זה תזכורת, כי גם אני כרגע קצת לוקה בחסר בקטע הזה, אבל להשקיע מחשבה בבית הזמני של הכלב, זה שעכשיו אנחנו שבועיים בארגזים וכזה, לא יודעת, אנחנו יכולים לישון בלי מצעים, קייסי לא יכולה למצוא את עצמה בלי הפינה שלה בבית. היא לא יכולה, היא לא מבינה, היא לא אומרת, טוב, עכשיו כל הזה ארגזים כי אורזים, אז אני אלך ואני אמצא את הפינה שלי לא יודעת, חצר. זה לא עובד אצלה ככה, אז אני צריכה להשקיע הרבה מחשבה, וממליצה לכם להשקיע הרבה מחשבה באיפה אתם ממקמים את הכלב, לפחות גם אם זה לזמן קצוב, ולעשות את ההפסקות האלה של הפריקה, כי כמו שאמרנו, הן הדדיות. כאילו, הכלב צריך את זה, אתם צריכים את זה, זה מרענן לשניכם את היום, זה יוצר את החיבור שאתם צריכים עם הכלב, זה יאפשר לכלב לשתף איתכם פעולה בתקופה שאתם צריכים את השיתוף פעולה שלו. באמת, כאילו זה קשה גם ככה. אז אתם צריכים שהכלב יהיה איתכם. אתם צריכים שהכלב יהיה מסונכרן איתכם, אז זה עלינו. נכון. ואני אבוא ואני אוסיף גם שימו לב בתקופה הזאת לשינויים בהתנהגות של הכלב, ותהיו בחמלה אליו ואל עצמכם, ותזכרו שלכל דבר שהכלב עושה יש סיבה. אני אומרת את זה כדי לבוא ולהגיד, אם משהו קרה, הכלב עשה פתאום פיפי בבית, אכל איזשהו רהיט פתאום שהוא בחיים לא עשה את זה, פתאום נובח על כלבים, פתאום מפוחד מאוד, לא מוצא את עצמו, הולך לכם בבית, נובח כשאתם יוצאים מהבית, דברים שאתם לא מכירים, רגע תעצרו ותחשבו, אוקיי, מה השתנה? מה שונה מהיום יום שיכול לגרום להתנהגות הזאת? מה אני יכול לעשות כדי לחזק את הביטחון של הכלב, ובעיקר את הפריקה של הכלב. כי בסוף כל התנהגות שהכלב מביע, יש בשורש של הסיבה. הוא בא להגיד לי שמשהו חסר לו. אני לא צריכה להיות באיזושהי תחושת אשמה של אוי הכלב שלי מסכן איזה בעשה איזה זה אין לי איך לעזור לו, ולהפך לבוא ולהגיד אוקיי, הסיטואציה הזאת קורית, בוא נראה איך מטפלים בה. בוא נראה איך אני עוזרת, בוא נראה מה השתנה, מה אני יכולה לשנות, מה אני יכולה להוסיף, מה אני יכולה... יש לי את הכלים. אז בואי נעשה רשימה של הכלים הזאת רגע. אז דיברנו על פריקה. נכון, פריקה מוגברת. בדיוק, לפני האירוע, בתוך האירוע ואחרי האירוע, גבולות מאוד מאוד ברורים, לפני, בזמן ואחרי, דברים שאתם רוצים לשפצר את הגבולות שלהם, דברים שעוד לא ברורים, דברים שכן ברורים, כמה שיותר גבולות, יותר טוב, הסמכות שלכם, המנהיגות שלכם, זה הזמן לבסס ולחזק את זה, ושזה יהיה ברור, ומובן ומותאם. חוויה חיובית במקום החדש. לעשות היכרות עם המקום החדש, חוויה חיובית במקום החדש, רגע לפני שאתם נכנסים לכל המעבר והטרפת והכל,
לדאוג שהכלב יהיה עייף לרגע הזה, כדי שלא תצטרכו להתעסק בו והוא יהיה כמו זנב בין הרגליים שלכם, ולצד זה לעשות לו חוויה חיובית שם, כדי שהוא ירגיש כמה שיותר בטוח ונינוח, ופינה בבית, שזה כאילו, אני חושבת שלצד כל הדברים שאמרנו, פריקה והפינה בבית הם שני הדברים הכי מהותיים. הכל מהותי. אבל בואי נגיד שגם אם הכלב שלי עייף, אבל אין לו מקום בבית ברור, הוא עדיין ילך אחריכם בבית לכל פינה וירגיש לא שקט, גם אם הוא שיא עייף, כי החרדה עולה. וכנ"ל אם יש לו פינה בבית והוא לא פרוק. זה חייב, כל מה שאמרנו עכשיו חייב לבוא ביחד, כשאנחנו מדברות על פריקה ועל המקום בבית בגבולות, אני חושבת שהם משולבים אחד בשני בצורה יוצאת דופן, ואי אפשר או. ובאמת כזה, אם אתם נתקלים בבעיה, דברו, בסדר? כאילו, אנחנו כאן מנגישות את עצמנו, כדי שיהיה מקום להתייעץ, כדי שיהיה מקום לשאול שאלות, ופשוט המטרה זה שאנחנו נעשה דברים בכיף, ובנחת, וגם כשקשה אז למצוא את המקומות שכזה מתאווררים בהם, וכזה מתאזנים מהם. נכון, וכמו שזה קצת יותר קל לעשות מעבר דירה כשיש בן אדם להישען עליו, ומישהו שהוא שותף לחוויה, ושאפשר כאילו להרגיש את הבית ממנו, אז כנ"ל, הכלבים שלנו צריכים שנהיה הבית שלהם כרגע, וגם אנחנו קצת צריכות שהכלב שלנו יהיה הבית שלנו. חד משמעית. ואין ספק שככל שאתם תכינו את הקרקע מהר יותר, טוב יותר, מוקדם יותר, יהיה לכם הרבה יותר קל עם הכלב, ולכלב יהיה הרבה יותר קל איתכם. ופשוט, בוא נגיד שלפחות הכלב לא יוסיף קושי על הקושי. נכון. כי זה קשה. וואו, זה קשה נורא. יואו, זה קשה נורא. אני ממש מקווה שעד שהפרק הזה יעלה, כבר כל אחת מאיתנו תגור בבית שלה בנוחות. ותשמעי, גם אם התהליך הזה הולך להיות מורכב, לפחות יש לי את קייסי, לקייסי יש אותי, ויש לשתינו אותך, שזה באמת ברכה משמיים. וסוד קטן, גם לכם יש אותה, אז שתדעו שאני מאוד ממליצה. ואם אתם עוברים דירה ואתם צריכים עזרה, דברו. ואם יש לכם חבר או מכר או משפחה שבדיוק נמצא בתהליך הזה וחווה קושי וזקוק לפרק הזה ולכלים ולעצות, תעבירו את זה הלאה. אני חושבת שלפרק הזה יש הרבה זהב בידיים לתת, והכל מתחיל ונגמר במודעות ובתודעה, ושכלבים זה לא מובן מאליו. וואו, נכון. קצת שכחנו מזה. ממש, הרבה זמן לא אמרנו שכלבים זה לא מובן מאליו. תזכורת חשובה. כן, וגם לפרק הזה אנחנו נצרף קישור לקורס הדיגיטלי, של איך לפרוק את הכלב עם אוכל ובעבודה מנטלית. אני חושבת שמי שעדיין לא בדק את זה וחווה את הסיטואציה ואת השינויים בחיים האלה וזקוק לזה, זה הזמן. ותרגישו חופשי לדבר איתנו, לשאול, להציף, להציע רעיונות. אנחנו יותר מנשמח שכמה שיותר הנושאים שאנחנו מעלות פה יהיו מדויקים לכם, האנשים שחוזרים לפה ושומעים ומפיצים ונהנים מהתוכן הזה, כי בסוף כל הרעיון של הפודקאסט זה להנגיש ולתת עוד. לגמרי. איזה כיף. טוב, אז שיהיה מעבר דירה מענה לכולם. ואנחנו נתראה בפרק הבא. נכון מאוד.